לקראת שמי עצרת, היום האירוע הנורא של עם ישראל. גם יש סיפור לא על חטוף, לא על בן אדם שנהרג, אלא נהדר, וזה אח שלנו יורם הלל. אז הסיפור שאנחנו הוספנו בשיר הוא על מרים, שכשהיא ראתה את משה התינוק בתיבה, היא ראתה מרחוק את משה וחששה שיקרה לו משהו. זה מדמה גם אותנו שאנחנו מחכים, מצפים ליורם. וגם אהרון, שהוא חיכה למשה רבנו כשהוא היה בהר סיני בזמן גלותו ממצרים, וההמתנה שלו למשה. וכן אנחנו מספרים על עם ישראל כולו שחיכה למשה, שהוא עלה 40 יום ו40 לילה על הר סיני. אז כמו שהוא חיכה למשה, ככה גם אנחנו מחכים עדיין ליורם כבר כמעט שנתיים, ומחכים למציאתו. תודה לשלמה שהלחין וערך את השיר.